הרבה יותר גבוה. לכן, ברגע שאתם יוצאים מהמקלחת או שוטפים ידיים או כל דבר אחר שיש במגע עם מים, חייב קודם כל לייבש את הידיים. אוקיי? תזכרו מה קרה לנו פה, עם הכפות ידיים שלנו. עם אוזני יריחיים, לשפשף, להוציא גיפס, להדליק מדורה, הששית או כל דבר אחר. לכן ההמצאה שלו הייתה גאונית, אבל היום אנחנו כבר בשנת 2012. אנחנו מחפשים בעצם, בשנים האחרונות, על מה מדברים? על מה מדברים בבתי הספר, בחדשות? על מצב החשמל, על שמירה על איכות הסביבה, על אנרגיה טבעית, על אנרגיה ירוקה. הרי ככל בעצם שהטכנולוגיה יותר מתקדמת, ככה הזיהום במדינה שלנו, בכלל, בעולם, הוא יותר גבוה, החור באוזון גדל, ואנשים קצת לאחרונה התעשתו ואמרו, טוב, אנחנו נפעל וננסה לשנות את זה. עכשיו, הראיתי לכם קודם, בתחנת כוח שלי, והגענו לכם, איך בעצם מייצרים אנרגיה? צריך כל מיני חומרים שהם מזהמים את הסביבה. סולר, מזוט, דלק, גז, דברים שהם... לא נסים על הזירות המסעות בונה רוסית ברזל מתחת לרוסית רבנים חמות מתחת לאדמה, יכולים את זה על מים סגורים. יש המון שיטות, וכשאתה אומר מים, יש לנו את הדבר הזה. אני לא יודעת, הדרך למדתי פרופסט כתביות שתדעו לכם, באיזה ארץ משתמשים? בהולנד יש את הרוח. אגב, גם מצאנו בארץ ברמת הגולן. רמת הגולן אנחנו מייצרים אנרגיה, ולפי הרוח יותר של שעות של הרוח. מה זה קשור? אנרגיה ירוקה של מדינת ישראל, ואנחנו נותנים אפשרויות ללקוחות שלנו, בדרך כלל זה לקוחות עם לולים, עם עסקים גדולים, ליצור אנרגיה טבעית מאור השמש. אני אראה לכם דוגמה. יש לנו את המאוורר הקטן הזה, אתם יודעים מה זה תאים סולאריים? שמעתם את השם? התאים הסולאריים האלה הם קולטנים, נכון, הם קולטנים והם קולטים בעצם, מקבלים אנרגיה מהשמש לפי האור שלהם, לא חום, אור. אם אני אכוון עכשיו, אין לי שמש לשים פה בכיתה, אז אני שמה את הפרוג'קטור. אם אני אכוון, אם הקולטנים שלי יקבלו אור, המאוורר שלי יעבוד. זה במהלך היום. בלילה, אין לנו שמש, אין לנו אור, אז זה לא יהיה קולטנים. מה זה? נכון. אבל אפשר, אני יכולה מה אפשר לעשות? אפשר שהקולטנים האלה שמרו נגד הם כל היום בחדר בלילה, הם משתמשים במנורות, אז זה יכול זה לא יכול לעבור את האנרגיה. מה שקורה היום, שבמהלך היום העסקים מייצרים אנרגיה, במידה והם ייצרו יותר אנרגיה ממה שהם השתמשו במהלך היום, אי אפשר לשמור על החשמל בתוך קופסאות, נכון? אי אפשר, זה משהו שהוא דינמי, אם לא משתמשים בו עכשיו, הוא נעלם. במקרה שעסק, לדוגמה,